עשור, עשור לא רע. עשור טוב. כדורגל פה הוא חלק חשוב מהעיר. האוהדים כאן זה הכוח הכי גדול בעצם של הקבוצה הזאת, ומבחינתנו השחקנים אצטדיון מלא, זה בדרך כלל 3 נקודות. כשהגעתי לאימון פתיחה, ואמרו שזה יהיה פתוח לקהל, פתאום אני מסתכל ליציעים, אני רואה כמעט 5,000 צופים בווסרמיל, באימון. זה היה משהו מצמרר, והרימו את כל השחקנים על הכתפיים, ואימון פתיחה כזה לא זכור לי. אני יכול להגיד לך שב-90% מההמלצות היו, אתה עושה טעות חייך, אין לך מה לחזור. זה לא השתלם לי מקצועית, כי יכולתי להישאר באירופה עוד לפחות שנתיים. ובטח גם לא כלכלית, כי יכולתי גם להשתכר טוב יותר. אבל משהו בפנים אמר לי ולמשפחה, שאני צריך לסגור מעגל, אני צריך לחזור הביתה, למקום שגידל אותי, למקום שנתן לי את הערכים כבן אדם. וזאת הייתה סגירת מעגל מבחינתי, שבסופו של דבר עלתה על כל הציפיות. בחיבוקים. גרסיה יצא, ברדה שנכנס. גרסיה, הבלם יצא. בוא נראה, בוא נראה את ברדה! ברדה עושה את זה שוב! רגע קסום, רגע מבחינתי בלתי נשכח. היה חשוב מאוד לכל העיר, לכל האוהדים, לכל השחקנים לנצח את מכבי תל אביב. ובמשחק הזה נפל דבר, עשינו ניצחון מאוד מאוד חשוב. אני זוכר שעוד הייתי גר בשכירות בבניין, ואני חוזר אחרי המשחק לבניין, מחנה את הרכב וכל הבניין בחוץ. אני נכנס לכפיים של כל השכנים, שכנים שאני לא מכיר. וזה היה, אני חושב, נקודת מפנה מדהימה להראות שהפועל באר שבע כאן וכאן כדי להישאר. זאת הפתיחה שרצינו. רדי עכשיו, מליקסון. בן ארוש יוצא אליו, וזה צריך להיות 1-0. אל יניב ברדה עושה את זה. לנצח בבלומפילד, זאת הייתה אמירה באותה תקופה. בטח עם המצב בטבלה. ואלידסה אומר לי, אני הכנסתי את הרגל. איך הכנסת את הראש? לא אמרתי שמישהו הכניס את הראש, ואני הייתי עם הרגל, עם הפקקים קדימה. אבל כשאתה רואה כדור ברחבת החמש, ואתה יכול להפקיע שער, זה היה בראש מעייניי, מה שנקרא, תרתי משמע. אני חושב שהאליפות הראשונה הייתה פרס של שמחה ואושר וגאווה. ממש, גאוות הדרום, גאוות הנגב. לראות פה אנשים מבוגרים, פה באצטדיון הזה, בוכים פשוט מהתרגשות. אחרי כל כך הרבה שנים, להחזיר פה את התואר. היה משהו בלתי נתפס. ברדה, מחכה לעזרה, נותן את זה עכשיו למליקסון! מליקסון לא משתלט, וברדה כובש! להגיע לאירופה, להגיע לשלב בתים, לעשות תוצאות כאלה מדהימות בשלב בתים. התחיל להיבנות פה איזשהו מרקם, איזושהי קבוצה שמאמינה בעצמה, ויחד עם הדחיפה שהייתה פה באצטדיון הזה, והאווירה שנוצרה פה, הרגשנו שאנחנו קבוצה שקשה מאוד לעצור אותה. הסמל של הפועל באר שבע, אל יניב ברדה, ספג במשחק אימון כדור בעוצמה לחזה. הקפטן בן ה-35 התמוטט וקיבל דום לב. 4 מכות חשמל על הדשא החזירו אותו לחיים. הערב הודיעו בקבוצה שמצבו של הקפטן טוב. לתמונה הזו שרצה בקבוצות האוהדים חיכו היום 10,000. קפטן הקבוצה, אל יניב ברדה, מחייך ממיטתו. קשה, עד היום קשה לי לראות את זה. היום אני כבר מצליח להסתכל, פעם הייתי סוגר ולא מסתכל. זה היה במשחקון שכבר האימון נגמר. תאם האימון, אבל בתוצאה טקו, ביקשתי מברק טקו, תן לנו לסיים. תן שתי הכרעה. אמר לי, יאללה, אני הולך איתכם עד שיהיה גול מכריע. כדור ניווט אליי, ושאר היסטוריה. הגעתי לבית החולים והייתי עדיין חצי עיוורון בעיניים. לא ראיתי. עם עיניים פתוחות ואני לא רואה. וככל שנפתחו לי עיניים, התחלתי לראות יותר ויותר אנשים בבית חולים. כי זה היה ממש עלייה לרגל, והיו ממש המון אנשים בבית החולים שבאו לבקר. אני חושב שזה היופי פה בעיר הזאת שלנו. אתה מקבל פה מעטפה מהתושבים, אהבה מהאנשים, וכן, האהבה הזאת, החום הזה שיש בעיר, החיבור הזה בין אחד לשני, הוא משהו שאין מקום, אין בשום מקום אחר. קודם כל, אחרי שקרה לי מה שקרה לי, אני לא קיבלתי את זה. אני רציתי לחזור לשחק. לא עניין אותי מה אומרים הרופאים, לא עניין אותי כלום, ולא הצלחתי להציג גישור מאף רופא. וככל שעובר הזמן ואתה בחוץ, אתה מבין שאולי זה הסוף. תחליף לריגוש של לעלות לדשא ושריקת פתיחה של שופט, של השחקן,
לא מצאתי עד היום. זה משבר, זה משהו שאתה, כל החיים זה מה שאתה יודע לעשות. אני מגיל 6 יודע לבוא בבוקר לאימון, להתאמן, ללכת הביתה, ופתאום אין לך את זה. ולשמחתי היום אני בשלב ההשלמה מלא, גם במשחקונים, באימונים אני כבר לא מנסה להשתתף. אני בסדר. הפועל באר שבע מחזיקה את גביע המדינה 2020. איזו עונה עברה למועדון הזה. ככל שהעונה התקדמה, גם התקדמנו שלבים בגביע. וגם זה היה מוזר, כי לשחק משחקי גביע בלי קהל, גם כן זה משהו לא רגיל. וזה הסתיים מתוק מאוד עם זכייה בגביע, ונבצר מאיתנו לחגוג עם הקהל כמו שצריך. אבל עדיין זה היה מאוד מאוד מתוק, הזכייה הזאת. כשיוסי עזב, אני אמרתי שאני לוקח את זה באופן זמני, אמרתי לאלונה שחייבים להביא מאמן. לא הרגשתי שנכון יהיה לי כרגע לרדת לקווים, אבל המועדון נשאר בלי מאמן. לקחתי את המושכות עד שיהיה מונה מחליף, וחזרתי לתפקיד שלי כמנהל מקצועי. רגע שישאר חקוק. גם כשלקחתי אז את הקבוצה אמרתי שאני מחכה רק לחזור לתפקיד המנהל מקצועי, אבל זה היה עוד משחק ועוד משחק וניצחון, אולי עוד משחק ותמשיך עוד משחק, וכבר ראינו שאנחנו מתכתבים שלבים בגביע, ולא יהיה נכון עכשיו באמת להביא מחליף. הדרך חזרה לבאר שבע זה צפצופים כל הדרך וחגיגות באוטובוס. זה ילך איתי כל הקריירה כנראה. והנה מגיע השער השני המשמעותי כל כך. שלושה שחקנים בתוך הרחבה. אליניב ברדה עם הפס, כבש, כן. קודם כל, הלוואי שהייתי יכול להיות שחקן, והלוואי שבתור מאמן היה אישור להיכנס לדשא. הרבה מאוד פעמים קורה לי שאני ממש עוד שנייה נכנס ואני עוצר את עצמי בשביל לחזור חזרה. אני טמפרמנטי, אני חי, נושם את המשחק, אני מגיב לכל אירוע כמעט שקורה. כל דבר קטן חשוב לי, מהשריקה הכי קטנה לאאוט הכי קטן, הכל חשוב לי במשחק. וככה גם באימונים, אני עובר עם שחקנים לפעמים על דברים, על אלמנטים שהם נראים להם קטנים, אבל בסופו של דבר הם עושים הבדל גדול. אחד הדברים הכי טובים שעשיתי אני חושב, אבל זה מיד אחרי שמוניתי להתקשר למאור מליקסון, להגיד לו, מלי, אני כנראה אקח את הקבוצה לאמן, אני צריך אותך לידי. והתשובה שלו הייתה, תגיד לי מתי האימון. אני חושב שזה אחד המהלכים שעזר לי גם מאוד, גם השנה, עם כל מה שעברנו השנה, עם קמפיין באירופה, עם כל כך הרבה משחקים, אנחנו כמעט מתקרבים ל-50 משחקים השנה, אבל אנחנו מאמינים בצוות, מאמינים בשחקנים, מאמינים בקהל הזה, מאמינים בהנהלה שנותנת לנו את כל הכלים. נבנה פה מועדון, נבנתה פה מסורת, נבנתה פה שושלת, נבנה פה משהו מאוד מאוד חזק, שברגע שאתה מייצר כזו המשכיות של עשור שלם, זה אומר שאתה פה כדי להישאר. האם כשהגעת לפני עשור, האמנת שאחרי עשור זאת תהיה הרשימה של הפועל באר שבע? לא. שאפתי ליותר. האמת, שאני חושב שמגיע פה לעיר גם לעשות ליגת אלופות. זה יהיה בשבילי הסגירת מעגל הכי טובה שיכולה להיות.